לשאול. ושאינו יודע לשאול. עד פתח לו שנאמר, והגדתם לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה שעשה אדוני לי בצאתי ממצרים. יכול מראש חודש. תלמוד לומר ביום ההוא. אי ביום ההוא יכול מבעוד יום. תלמוד לומר בעבור זה. בעבור זה לא אמרתי, אלא בשעה שיש מצב ומרור מונחים לפניך. מישהו אחר רוצה לקרוא? אולי תפתחי את הגדה שאני אצלם אותה. טוב, מתחילה. עובדי עבודה זרה היא אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, שנאמר ויאמר יהושע אל כל העם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל בעבר הנהר. Mãe, eu não vou continuar lendo se você ficar me patentando. ישבו אבותיכם בעולם, תרח אבי אברהם ואני נחור ויעבדו. נו, יסמין תמשיכי. פה במתחילה, באמצע. ויעבדו. ויעבדו אלוהים אחרים, ויקח את אביכם, את אברהם, מעבר הנהר, והולך אותו בכל ארץ כנען, והרבה את זרעו, ואתן לו את יצחק, ואתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, ואתן לעשיו את הר שעיר לרשת אותו, ויעקב ובניו ירדו מצרים. יופי, נועה ברוך. ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ לעשות כמו שאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, שנאמר ויאמר לאברהם, ידע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבדו דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. והיא שעמדה לאבותינו ולנו